צריך לדאוג שיהיה מעיל לכל אחד. דקל, אני לא חשבתי שאתם באמת מתכוונים לזה ברצינות, שאתם באמת הולכים לעזוב את הארץ. אנחנו ביום השני שלנו פה, כבר מתוך הטראומה הבנו שצריך לצאת מפה. אנחנו בסך הכל מנסים למצוא מה הכי טוב למשפחה שלנו עכשיו, כדי שאנחנו רגע נוכל לקחת אוויר אני כל הזמן בראש עם אירועים ביטחוניים, והחרדה כאילו היא ממש, היא בכל מקום, ועד שאני לא אנחת מחוץ לגבול ישראל, אני לא ארגיש בטוחה כנראה. בעוד כמה שעות יצאו מפה דקל ואושרי ושלושת הילדים אל נמל התעופה בן גוריון. טיסה לכיוון אחד. הקוביות שלך או שלני? זה שלני וזה שלי. בורחים מזיכרונות התופת של קיבוץ בארי. את זה גדול מדי. תרצה בכל זאת? כל זה. אבל אתה יודע מה, גוני? בוא, יש לי משהו שתביא לסבתא ציור שלך ששמרתי. את הציור שלי. כן, בוא. לא תכננתי שהמשפחה שלי, כל אחד יהיה במקום אחר. אני אחזור לברי, לשקם מצידי כבר עכשיו, רק שתיגמר המלחמה. הבנות, הנכדים, הם יחזרו. אני פשוט לא רואה את זה קורה. לא מבינה איך, לא מבינה איך מקימים קיבוץ מחדש בתוך סביבה עוינת. אנחנו כבר שבעים מהבטחות על ביטחון ועל שיהיה יותר טוב. אז עוד כמה שנים זה לאט לאט יחזור שוב פעם. אנחנו כבר לא כל כך מאמינים שמשהו קיצוני יכול לקרות. אני לא מפחדת מהם. הם גם לא מפחדים ממך, נכון. זה מה שאת לא מבינה. פירקו אותנו. אנחנו עכשיו חודש כמעט אחרי. אנחנו לא אותו דבר, כנראה שלא נהיה אותו דבר. הזוגיות היא לא אותו דבר, הילדים ממש לא אותו דבר. איך יוצאים מזה ומה עכשיו?